בוקר טוב, נמשיך בעזרת השם במאמר של אדמו"ר הזקן, שנת תקס"ט. במאמר זכור את יום השבת לקדשו, דיברנו על מתן תורה, דיברנו שעם ישראל ממשיכים את הגילוי של הקדוש ברוך הוא בעולם על ידי תורה ומצוות, ולמה דווקא עם ישראל ולא המלאכים? שעם ישראל השורש שלהם ממחשבה, לעומת זאת המלאכים השורש שלהם רק מדיבור. כמו שהמחשבה מחוברת עם האדם, עם ישראל מחוברים עם הקדוש ברוך הוא, לעומת זאת הדיבור הוא מנותק יותר. המלאכים יותר מנותקים מהקדוש ברוך הוא. אז הוא שאל, לכאורה עם ישראל עלו במחשבה, אבל מחשבה זה לא השכל. המחשבה זה משהו, קרא לזה פנימיות הכלים, אבל לא מהאורות. עם ישראל השורש שלהם מאוד מאוד דבוק בקדוש ברוך הוא, אבל לא בקדוש ברוך הוא בעצמו. אז איך יכולים להמשיך גילוי של הקדוש ברוך הוא בעצמו על ידי תורה ומצוות? הוא אמר שזה כיוון שעם ישראל קיבלו את התורה נשמה בתוך גוף. בעניין הזה של הגוף, שהגוף הוא מגיע מעצמות הקדוש ברוך הוא. מה העניין הזה של הגוף? אז נלמד עכשיו, בעזרת השם, וביור הדברים. הנה תחילה יש להקדים, בשורש נפשות החיונית הבהמית דנוגה. דהנה ידוע, שורש נפש הבהמית למטה נמשך מבחינת מרכבה העליונה דבני שור חולי. כן, אז קודם כל הוא מסביר עכשיו לא על הגוף, אז הוא אומר על הנפש החיונית. נפש חיונית הבהמית, אדם יש לו נפש כזאת שרוצה לאכול, רוצה לשתות, נפש חיונית בהמית. זה לא עניין שהוא עכשיו רוצה לעשות דווקא עבירות. כן, לא מדברים לאכול משהו אסור. סתם, פוצל פשוט כמו בהמה. אין לבוא בהבדל בין אדם לבהמה. אוכל, ישן, כן? כמו שכתוב, הוא מותר אדם מן הבהמה עין. כן? אז יש לאדם גם כזה צד בהמי. יש, אז מה השורש של הנפש החיונית הבהמית דנוגה? דנה ידוע, זה שורש נפש הבהמית למטה נמשך מבחינת מרכבה עליונה בפני שור חולי. אז במרכבה של הקדוש ברוך הוא כתוב שיחזקאל ראה מרכבה של הקדוש ברוך הוא, לא הכוונה שהוא ראה מכונית, אבל הכוונה הוא ראה איזה גילוי של מלאכים, של דברים עליונים, של כוחות של הקדוש ברוך הוא. אז הוא אומר ששם הוא ראה פני שור. פני שור, פני אריה, פני נשר, פני אדם. אז העניין הזה של פני שור, זה השורש שבסופו של דבר מגיע שיש צורה בהמית בעולם, שיש גם בני אדם, יש להם צד בהמי. מה זה מגיע? מהשורש האלוקי שבזה, שהקדוש ברוך הוא מתגלה בצורה של שור, מה שהוא אומר. והנה מבחינת מרכבה דפני אריה לימין, ופני שור וכולי מהשמאל, הם חיות הקודש הנושאות את הכיסא, שנקרא כיסא הכבוד. כן. שוב, הקדוש ברוך הוא אין לו כיסא ולא קורסה, לא ספסל, אבל שם מה כתוב שיחזקאל ראה שהחיות האלה, אריה, שור ונשר, אריה מצד ימין, שור מצד שמאל, נשר באמצע, הם סוחבים את הכיסא, שעל הכיסא דמות פני אדם. שוב, הקדוש ברוך הוא בצורה של בן אדם, חס ושלום. הכל מדברים על משלים ועל דימויים של גילוי של הקדוש ברוך הוא. אז הוא אומר ככה, שדווקא הם סוחבים את הכיסא. כן? דווקא החיות, הם סוחבות את הכיסא, הן נושאות את הכיסא, מרוממות אותו. שכן? שנקרא כיסא הכבוד. הכתיב היה לכיסא דמות כמראה אדם חולי. זאת אומרת שהחיות הן מרימות את האדם. גם בעולם הזה, הנפש הבהמית מרוממת את הנפש האלוקית. תכף נראה. והוא בחינת אדם תתאה, שהוא בחינת מלכות האצילות. אז מה זה האדם הזה? אומר, זה על פי הקבלה, הוא קורא לזה ספירת המלכות של עולם האצילות, שזה האדם התחתון, כן? לעומת האדם העליון שזה על הכיסא, אז... והכיסא הוא בחינת כתר חוכמה בינה דעת דבריאה. כן, אז מה זה הכיסא? הכיסא זה שייך לעולם הבריאה, ויש עולם האצילות. אז עולם הבריאה, גם הוא יש בו 10 ספירות, והשלוש ספירות, הספירות העליונות זה כתר חוכמה בינה דעת של עולם הבריאה, כביכול הם הקצה העליון של הכיסא, הם סוחבים את העולם שמעליהם, שזה עולם האצילות, ששמה הספירה האחרונה זה ספירת המלכות של עולם האצילות, שמה זה דמות כפני אדם, אז הכיסא סוחב את האדם. כבר דיברנו על כך על העולמות, רק נזכיר עוד בקצרה, העניין הזה של העולמות, אצילות, בריאה, יצירה, עשייה, חס ושלום לא מדברים שיש עוד כדור הארץ, הכל באותו אותו כדור הארץ, באותו אותו גלקסיות. הכוונה איך אנחנו מסתכלים על העולם. יש עניין הזה שלפעמים בן אדם הולך באיזה מקום, והוא רואה מבט מסוים. באותו מקום מישהו אחר ילך ויראה מבט אחר. אחד רואה את הצמחים, אחד רואה את הציפורים, אחד שם לב למזג אוויר, אחד שם לב להוצאות הכלכליות שבנו את המקום. אחד שם לב לאיזה אנשים הולכים שם.
כולם נמצאים באותו עולם, אף אחד לא פוסל דברים אחרים, כל אחד חי בעולם משלו, כן? אז יש כאלה שיותר דבוקים בקדוש ברוך הוא, כמו שאמרנו, עולם האצילות, ויש כאלה שרואים את הקדוש ברוך הוא בתור שהוא ברא את העולם יש מאין, יש עולם, אלא מה? העולם נברא מאיזה נקודה אלוקית, זה נקרא עולם הבריאה. אנחנו מבינים שהעולם נברא, עולם האצילות אפילו לא רואים את העולם נברא, אלא הכל אצלו וסמוך, הוא מבין שהכל דבוק בקדוש ברוך הוא. אז זה שתי עולמות. אז הדבר הזה של עולם הבריאה, שאדם מבין שהעולם הוא נברא מהקדוש ברוך הוא, זאת אומרת יש עולם, אלא מה? העולם נברא מהקדוש ברוך הוא. זה סוחב את עולם האצילות, ששם דמות בני אדם, ששם הכל אצלו וסמוך, שם אני אומר יש רק הקדוש ברוך הוא. והכיסא הוא בחינת כתר חוכמה בינה דעת דבריאה, ושש מעלות לכיסא הם בחינת רב קצוות דבריאה חולה. אז כתוב שלכיסא